שלום לכולם, מה שלומכם? אני אילן איילון. מה שהנושא הכי אהוב עליי הוא גיאוגרפיה. אני אוהב מדינות, והיום ברוכים הבאים לטריילר לקראת הסדרה שיוצא מסביב לעולם, מגלים עם אילן איילון. זה לא באמת כמו טריילר של סרטים כמו בבתי קולנוע או משהו. אני רוצה ללמד אתכם מתי יצא כל פרק מהסדרה. אני רוצה ללמד אתכם מה אנחנו נעשה בסדרה. מה נלמד מהסדרה? אז דבר ראשון, בכל פעם אני מעלה סרטון על מדינה שלפי הסדר הפרקים. אני אעלה פה בכל סרטון איזה שם של מדינה, ועל דגל שלה יהיה מידע על זה, וגם אנחנו נלמד מי היה ראש הממשלה, וגם על אתרי תיירות, וגם על ערי בירה. וגם אנחנו נעשה את זה, אנחנו נלמד את זה עד שבוע הבא. אז נתראה בסדרה. נתראה בפרק הראשון.